הדבר המעניין ביותר במכתבי האהבה הוא לא מה שנכתב, אלא מה שאין בהם. במבדק היום נתייחס בין השאר לפרטי מידע עלום וחסר, היבטים, זוויות ונושאים שאינם נקשרים בחדשות השבוע. בשבועות האחרונים אין יום שהמושג היטל הבצורת אינו עולה בחדשות. המחאה נגד העלאת מחירי המים הפכה לגורם מלכד ומאחד, סביבו התכנסו גופים ואנשים מכל קצוות הקשת הפוליטית. העיתונות עסקה באופן נרחב באי הצדק, בחלוקת הנטל הלא שוויונית על מחיר המים, באופן שבו התקבלה החלטה ללא דיון בכנסת באישון לילה ואחרי קמפיין מסיבי שנועד לייצר רגשות אשם ולהכין את הקרקע לעיקור התעריפים. היו גם סיפורים עצובים על קשישים שלא יוכלו עוד להשקות את גינותיהם. אך מה נעדר כליל מן הדיון על המים בתקשורת? מאוסף הידיעות והחדשות בנושא, נעדרה ונעלמה אוכלוסייה גדולה המונה מאות אלפי אנשים שהנגישות שלהם למים היא חלקית ומוגבלת ולפרקים כלל לא קיימת. ארגוני זכויות אדם כמו אמנסטי אינטרנשיונל קובעים כי בעוד שצריכת המים לנפש של מתנחלים ישראלים מגיעה עד פי 20 מזו של תושבי יישובים פלסטינים סמוכים, הרי שמן הפלסטינים נמנעת כמות מים ראויה לצרכים אישיים בסיסיים כמו שתייה ורחצה. ישראל קובעת את כמות המים שהפלסטינים רשאים לשאוב מהאקוויפר המשותף ואת מיקומן של נקודות השאיבה המותרות. ישראל שולטת באיסוף מהגשמים והמעיינות כמעט בכל הגדה המערבית. פלסטינים אינם מורשים לקדוח בארות חדשות או לשקם בארות ישנות ללא היתר מן הרשויות בישראל. היתרים נדרשים אפילו עבור הנחת צינורות שיחברו בין בארות לבין עיירות וכפרים פלסטינים בינם לבין עצמם. נראה לנו כי עיתונות מעמיקה ורצינית צריכה לשאת באחריות של הרחבה והשרת התמונה המוצגת לציבור. נעים ונוח לשכשך במאה קונסנזוס, נעים אפילו להתייצב כאיש אחד מול החלטת הממשלה ולהרגיש חלק ממחנה המורדים וכמעט שגברה, כולנו. אבל כדי להבין את מלוא המשמעות של סוגיית מחיר המים, ראוי היה לחשוף את מי שמשלם את המחיר האמיתי והכואב ואת הגורמים לכך. דברים נוספים הנהדרים מן החדשות הן שאלות, קשות, קושיות ותהיות. העיתונות שמחה לבשר על העלייה במוטיבציה לשירות בחילות קרביים ועל ביקורו של הרמטכ"ל בבית ספר תיכון. חיפשנו ולא מצאנו דיון בשאלות הבאות. האם ראוי למערכת חינוך לגלות הכנסת אורחים חמימה כלפי המערכת הצבאית? האם כחברה אנו רוצים בהמשך החינוך המיליטריסטי ובפיפוע ובהשקה של המערכת הצבאית למערכת החינוך? אולי אנו מעדיפים מערכת חינוך שהיא נקייה מגורמים מפלגתיים, צבאיים ומסחריים. כזאת ששמה לעצמה למטרה לעצב אדם חופשי, ספקן, ביקורתי, שואל ומנסה וחותר לתקן ולשפר את העולם שבו הוא חי. כותרות העיתונים של יום שני, ה-16 לנובמבר, התייחסו לאפשרות שהועלתה על ידי גורמים ברשות הפלסטינית להכריז על מדינה פלסטינית עצמאית, בלי לבקש רשות מישראל. ההבדלים בין עיתון הארץ לעיתון ידיעות אחרונות בטיפול בהתבטאויות סביב נושא זה יכולים להמחיש את האמת הנצחית שיש יותר מדרך אחת לדווח על אותן חדשות. ההבדלים בין העיתונים נקרו בבחירת הפעלים, שמות התואר והדגשים של הסיקור החדשותי. בידיעות אחרונות דיווח יובל קרני על תגובת נתניהו, ציטוט, ישראל מאיימת על הפלסטינים, אם תכריזו מדינה, יבוטל הסכם אוסלו. ובתת הכותרת נאמר, נתניהו בתגובה ראשונה לאיום הפלסטיני, גם אנחנו יכולים לנקוט צעדים חד צדדיים. בעיתון הארץ לעומת זאת נבחרו פעלים רכים יותר, מזל מועלם ויונתן ליס כתבו, ראש הממשלה מזהיר את הפלסטינים, כל צעד חד הצדדי של הרשות יבטל את ההסכמים שהושגו.
את ההבדלים בין שני העיתונים ניתן לראות גם באופן העימוד של הידיעה. ידיעות אחרונות בכותרת זועקת באדום, ואילו הארץ ברקע אפור ומונוכרומטי, בגופן קטן יותר. הארץ נתן תמונת רקע רחבה ועשירה בפרטים, ואילו ידיעות אחרונות הפנה את הזרקור אל יסוד הפעולה, והעונשים שיש בהמתחת ישראל להציע לפלסטינים בתגובה, שהם סיפוח מעלה אדומים וההתנחלויות סביב ירושלים. ואכן, למחרת היום, ב-17 לנובמבר, עוד לפני שהתגבשה החלטה ברשות הפלסטינית, כבר התקבלה החלטה ישראלית לבנות עוד 850 יחידות דיור בשכונת גילו בירושלים. יש לתמוה על עיתוי ההחלטה. האם זו תגובה ישראלית לצעד חד צדדי שעוד לא נעשה? או שישראל היא תמיד החד צדדית ביחסיה עם הרשות הפלסטינית? הסיקור העיתונאי ציטט בהרחבה את נתניהו כמי שמאיים לחזור בו מהסכמי אוסלו. העיתונאים לא העלו את השאלה ממתי מכבד נתניהו את הסכמי אוסלו, ממתי הוא מחויב להם. הסיקור הסתפק בציטוט דברי הפוליטיקאים ללא כל התקלות, קושיות ותהיות. עוד סיפור שהוצנע לשולי החדשות הוא ועדת הבדיקה למותו של סלח שחאדה, שמזה 6 שנים מחכה ליושב ראש. הכתב עמוס הראל מזכיר לקוראים כי סלח שחאדה ועוד 13 אזרחים, חלקם ילדים, נהרגו בחיסול ממוקד בשנת 2002 מפצצה בטון שהושלכה על ביתו על ידי מטוס חיל האוויר. הוא מציין כי כתוצאה מלחץ של תנועת יש גבול, לחץ בינלאומי ובגץ, הכריזה הממשלה על הקמת ועדת בדיקה ממשלתית לנסיבות ההתנגשות. 6 שנים אחרי האירוע. לפני מספר חודשים נפטר יו"ר הוועדה. עד היום לא מונה יו"ר אחר, והחקירה ממתינה למציאת יו"ר חדש כדי להתחדש. נשאלת השאלה, מדוע אף עיתונאי לא מעלה על הכתב את התהייה? אם 7 שנים אחרי חיסול שחאדה אין מסקנות מוועדת בדיקה ממשלתית, האם ניתן להשליך יהבנו על ועדת בדיקה ממשלתית נוספת שתחקור בצורה אפקטיבית את אירועי עופרת יצוקה?